למשטרה אין את הכוח להכריח אותי להגיד את האמת. העובדה שיש להם את סם האמת הזה תשנה את התפיסה של אנשים את המשטרה, ותשנה את הדרך שבה אני חושבת שהם יכולים לגרום לי לעשות דברים, ותשנה את הסיכוי שאני רוצה לשתף איתם פעולה וארצה לבוא לדבר איתם, בין אם מדובר במישהו שיכול לתת לנו מידע לפשוט, מדובר בקורבנות שמאוד חשובים למ"ם אחת. אז בואו נדבר, יהיו לי שתי נקודות. היום אחת תהיה על איך אנחנו משפיעים על קורבנות ולמה אנחנו מקבלים פחות דיווח ופחות טיפול במקרים של פשיעה, והשנייה תהיה על היכולת שלנו, איך זה ישפיע על הפושעים, על ההתנהלות שלהם ועל היכולת שלנו באמת לחקור אותם. בואו נדבר קודם כל על צד ריבת. אז שמענו שעכשיו, כרגע, יש אנשים שלא יכולים להוכיח שהם באמת נפגעו, ואחר כך הם יוכלו להוכיח שהם באמת נפגעו. אז אנחנו חושבים, א', שסביר להניח שהפחד הזה מזה שיכולים לגלות עליהם מידע יגרום להרבה אנשים לא ללכת להתלונן מלכתחילה. מעבר לכך אנחנו חושבים ששימו לב שעדיין אפשר לחשוד באנשים שהם טועים. עדיין אפשר לבוא ולהגיד, פירשת את הסיטואציה לא נכון למישהי שנפגעה פגיעה מינית, ועדיין אפשר, כלומר אם המערכת היא מערכת שמוטה נגד הקורבנות ונגד להאמין בהם, שמה אמת, זה לא מה שעומד לפתור אותם, נרחיב על כך קצת יותר בנקודה הראשונה. הנקודה השנייה, נקודה השנייה המרכזית ששמענו זה איך זה יפתור את הבעיה של אביוז ששוטרים עושים לכוח שלהם. אז שוב, זה פשוט נראה לנו לא סביר שזה יפתור את הבעיה הזאת. למה? א', כי הם עדיין יכולים לשתוק, ואפשר שכל הברדה של השוטרים תחליט ביחד שלא אומרת כלום. ובין בגלל שהרבה מהבעיות שיש בתוך המשטרה קשורות לזה שהגוף שחוקר את המשטרה יושב בתוך המשטרה ולכל מיני דברים מבנים שאפשר לפתור על ידי זה שנוציא את מח"ש החוצה, על ידי זה שנשפר את הרגולציה ועל ידי הרבה דברים אחרים שלא יעשו לנו את כל הנזקים שאנחנו נקבל מההצעה הזו של הממשלה. אז בואו נדבר באמת על איך אנחנו יכולים להשפיע על הקורבנות, כי מן אחד רוצים שנאמין שזה עומד לגרום לזה שהרבה יותר, שהמשטרה תתייחס הרבה יותר ברצינות לקורבנות. אז קודם כל כבר אמרנו שעדיין אפשר לא להאמין לקורבנות, עדיין אפשר להגיד זה מה שאת אומרת ואת מאמינה בזה, לכן זה לא שקר, אבל פרש את הסיטואציה לא נכון וזה לא נראה לי. אבל בואו נדבר על האם מלכתחילה ירצו לבוא לדווח, נכון? כי מה בן אדם שחושב לבוא לדווח במשטרה ירגיש מחר? א', צריך לומר שלכל בני אדם בעולם באשר הם, יש סודות שהם לא מעוניינים לחשוף. יש נקודות רגישות בזהות שלהם, שהם לא רוצים שידעו עליהם. אמונות אישיות, דברים לגבי הנטייה המינית שלהם, לגבי הרגשות שלהם, לגבי המקום שלהם, כלפי כל מיני מאפיינים זהותיים שלהם. מעבר לכך, ספציפית אנשים שהיו קורבנות לפשע, הם במקום מאוד מאוד רגיש, וקשה להם הרבה פעמים לדבר על המאפיינים השונים של הפשע שהם חוו, הרבה פעמים יש, זה מלווה בתחושת אשמה מסוימת, שימו לב שספציפית, הם מדברים המון על הנושא הזה של תקיפות מיניות, ואנשים שנוטים לא להאמין להם, הם הרבה פעמים נמצאים במקום שהוא מאוד חלש, מאוד בתוך מצוקה, וקשה להם לדבר על כל החוויה שעברה, יש דברים שהם מעדיפים, למרות שהם רוצים לבוא לדבר, יש דברים שהם מעדיפים לא לדבר עליהם. עכשיו, הם יודעים שלמשטרה יש סם אמת, והם יודעים שסביר שהמשטרה תבקש מהם להשתמש בסם האמת. הפחד, אפילו אם הפחד שהמשטרה תצליח לסחוט מהם מידע שהם לא מעוניינים, כלומר, הפחד שהם, שיש את הרעיון הזה של סם אמת שמאפשר למשטרה לבקש ממני לומר דברים, ושיודעים שתוך, מתחת הסם אמת הזה, אם אני אשתוק, הם יהיו בטוחים שאני שקרנית, בגלל שנתנו לי סם אמת, אז איזו עוד סיבה יש לי לשתוק, יגרום לאנשים מלכתחילה לא לבוא, לדווח. לפני שנדבר על איך יבואו ההתמודדות של המשטרה עם מי שכן יבוא לדווח, אבל תראו, גם אנשים שאת מדברת עליהם, גם ככה היום כנראה לא באים. השאלה איפה יש פחות סיכוי לזלזול ולפנוף של קורבנות, וכשאישה יוצאת דוברת אמת תחת הסם של כן, אמרתי לא, והוא המשיך, אי אפשר לנסנס את זה. יפה. שימו לב שאנחנו בדיוק מדברים על אנשים שהיום כן באים לדווח, ומחר לא יבואו לדווח. כי היום הם לא מפחדים מהמשטרה, הם לא מפחדים אולי ברמה מסוימת, אבל מחר הם יפחדו יותר מהמשטרה, בגלל שהם יותר מפחדים שהמשטרה יכולה לגלות עליהם כל מיני סודות, הם יותר מפחדים שהם יהיו חייבים לדבר על דברים שהם לא מעוניינים לדבר עליהם, ועל חלקים בחוויה המאוד מאוד קשה שעברה עליהם, שהם לא מעוניינים לדבר עליהם, בשביל שיאמינו להם. עכשיו בואו נדבר גם על אנשים שמגיעים כבר לחקירה. אז כשהם נמצאים במשטרה, א', הדבר הראשון שאומרים להם, שולחים להם מסר שאנחנו מלכתחילה חושדים שאת שקרנית, כי את חייבת לקחת סם אמת, אחרת לא נאמין, אנחנו מכריחים אותי לקחת סם אמת בתחילת החקירה, זה כבר משדר לי מסר שיש פה חשד בסיסי, אבל מעבר לכך, שיכול מאוד לערער אנשים ספציפית שנמצאים בסיטואציה קשות שדיברנו עליהם, אבל מעבר לכך, ברגע שאני שותקת, היא מלכתחילה
מקודם היה אפשר להיחס את זה לעוד כל מיני דברים, סביר להניח שהשוטרים יגידו, טוב, אם היא שותקת, זה בגלל שהיא משקרת. זאת אומרת שאנחנו מתייחסים הרבה פחות ברצינות לתלונות של קורבנות בעתיד. עכשיו אנחנו חושבים שעדיף לחקור יותר מדי מקרים, ולחקור תלונות שווא, ולחקור גם מקרים שבסופו של דבר החקירה תעלה שלא היה כלום, מאשר זה שלא נתייחס ברצינות לקורבנות ושנפספס מקרים שהמשטרה הייתה יכולה לטפל בהם, ואנחנו חושבים שכתוצאה מכך ההצעה הזאת פוגעת מאוד בקורבנות של פשע. בואו נדבר עכשיו על ההשפעה על הפושעים, נכון? אז א', או על היכולת לחקור פשיעה, אז אנחנו חושבים א', ששימו לב שבאופן כללי אנשים שאנחנו רוצים לקחת אותם לחקירה לא רוצים לשתף פעולה עם המשטרה, נכון? אבל איפה הוא אומר לנו את זה? כי בעצם הם גם נמצאים תחת הלחץ הפסיכולוגי הזה, שאם אני אלך לחקר במשטרה יכולים לגלות עליי המון דברים שאני לא רוצה לגלות על עצמי. זה יכול להיות פשע פחות חמור שביצעתי באותו הזמן, זה גם יכול להיות זה שהייתי עם בן הזוג שלי ואני הומו ואני לא רוצה שידעו על זה, וזה יכול להיות המון המון שיקולים אחרים על דברים שעלולים לחשוף עליי או לחשוב עליי כשקרן, ואני לא רוצה להיפלע לסיטואציה הזאת, ולכן אני לא אבוא לדווח על דברים מלכתחילה. מעבר לכך אנחנו חושבים שהרבה מהפשע החמור ביותר שנתבצע בארץ הוא פשע שמתבצע בתוך ארגונים, והוא פשע מאורגן. אנחנו חושבים שמה שאנחנו עושים פה זה נותנים אינטרס לארגונים להיות הרבה הרבה יותר אלימים ולהיות הרבה הרבה יותר, לנקוט הרבה יותר באלימות גם כלפי הקורבנות שלהם וגם כלפי האנשים וגם כלפי האנשים שפועלים איתם באותו ארגון, בגלל שהם יודעים שהסיכוי שיחשפו מידע הרבה יותר גבוה, בגלל שהם יודעים שהיכולת של אנשים עכשיו, של המשטרה עכשיו, באמת לנצל את הכוח שלהם בשביל לשלוף מאנשים מידע היא הרבה יותר חזקה, ולכן אנחנו חושבים שאנחנו נהיה עדים לפשיעה שהיא הרבה יותר אלימה כתוצאה מהמושן הזה. אז בגלל שאנחנו גורמים למשטרה לטפל פחות טוב במקרים של פשיעה ולא להאמין לקורבנות, או פחות להאמין לקורבנות משימינה להם היום, ודווקא במקרים של הקורבנות הכי פגיעים שלנו, אנחנו קוראים לכם להתנגד למושן הזה.